זה קורה בכל המועד פסח ורק ליומיים, בימים שלישי ורביעי, 10 ו-11 באפריל, ישווקו הקבלנים המובילים בארץ ישירות לצרכן עשרות פרויקטים ומאות דירות בהפנינג הנדלן הגדול, הנדלניאדה, שהתקיים בטירה בקיבוץ געש. פעם ראשונה במדינת ישראל, באירוע אחד, עשרות פרויקטים בלמעלה מ-25 יישובים שונים ברחבי הארץ, עם הנחות והטבות בלעדיות ל-48 שעות לחברי מועדון עמיתי מרכז הבנייה הישראלי. וחברות הבנייה הגדולות כבר מתכוננים לקהל הרב שצפוי להגיע לאירוע. אנחנו נותנים תנאים שלא נתנו, זה תנאים חדשים, הגענו למספרים יותר אטרקטיביים, וזה הזדמנות, כי זה גם שתי הבניינים האחרונים שלנו שפונים לפארק. מעבר למחירים האטרקטיביים, יוצגו בנדלניאדה פרויקטים בפריסה כלל ארצית מרשימה. 800 מטר מחוף הים ומטיילת החדשה המהממת של נתניה, פרויקט שמורכב מ9 בניינים שחופקים פארק פנימי, גרים פה אנשים, נהנים פה אנשים. בשנה האחרונה תפס הנדלן את מרבית הכותרות בתחום המחאה החברתית. והנה, אולי עכשיו הגיעה ההזדמנות שלכם לקנות את דירת חלומותיכם. זה הזמן. בשלו התנאים, המחירים במגמת ירידה, והמבצע הנוכחי של חול המועד הקרוב של הנדלניאדה מאפשר ל-48 שעות לקנות דירה בתנאים שלא יחזרו על עצמם. ויהיו כאן גם הזדמנויות למי שמחפש השקעה. זה 140 יחידות דיור, חדר וחצי שתיים, החל מ-450,000 שקלים, 6% תשואה, התחייבות ל-10 שנים, הזדמנות מצוינת למשקיעים. אז אירוע הנדלן של השנה בפתח, הקבלנים, מומחי המשכנתאות של הבנקים וגם אנשי מרכז הבנייה מחכים לכם בנדלניאדה, 10 ו-11 באפריל, חול המועד פסח.